אני מוכן. נציב יום להצלחתה של עטרה בת אורה בכל מכל כל. ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה והתייצבו בתחתית ההר. אמרו חכמים זיכרונם לברכה בשבת פי ח' אמר רב דימי בר חמה בר חסה מלמד שקפה עליהם את ההר כגיגית ואמר להם אם אתם מקבלים את התורה מוטב ואם לאו שם תהא קבורתכם. אמר רבי יהוה בר יעקב מכאן מודעה לאורייתא פירוש רש"י אם יזמין אותם לדין למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם יש להם תשובה קיבלוה באונס קפה עליהם הר כגיגית זה באונס בכפייה. ובגמרא אמר רבא אף על פי כן הדר קיבלוה בימי אחשוורוש נכתיב קיימו וקיבלו היהודים קיימו מה שקיבלו כבר. בימי אחשוורוש חזרו עם ישראל וקיבלו את התורה מאהבה לא כפייה ולא אונס מרצון וקיימו את מה שקיבלו כבר במעמד הר סיני. מה זה העניין קפה עליהם ארכה גיגית? קשה. מה שאומר קפה עליהם ארכה גיגית. ומה העניין? שם תהא קבורתכם. היה צריך לומר שם תקברו. לפי ספר הרפואות, סבא מקלם אומר, לפי ספר הרפואות, כתוב שגשמיות נופל הלאה. כי אכילת אתמול, היום אין. מה שאוכלים, היום מחר לא יימצא כבר. אבל רוחניות, ההפך. מעשה שעשה בידו. וזה נמשך. כמו אש, שהטבע עולה למעלה. בעניין הכתוב שאומר רבים חללים מפעילה, פירוש התאווה, רבים חללים עשתה. וכמה אנשים חולי שחפת, שדופי ריאות מתאווה, כמה עיוורים וחרשים, רקבי עצמות מקנאה, ועצבי לב מחמדת הכבוד, כמה בעלי מומים עשתה. כמה פגרים מתים מפילה התאווה. לכן חיי החוכמה משמחת לב האדם העסוק בה יותר מכל מחמדי תבל. זה שישב איתי שאמרתי לכם יכול להיות היה מיליארדר בהמצאות שהוא חידש. אז לא מעניין אותו. הוא אומר, כמה אני יכול לאכול? 10 פעמים ביום. כמה אני יכול לאכול? מה אני אעשה בכל הכסף? אבל החוכמה, החידושים, ההמצאות, כל מה שעובד כל הזמן. לכן חיי החוכמה משמחת לב האדם העסוק בה יותר מכל מחמדי תבל. והנה האדם העוסק בעולם הזה, למחר, ממשמש בכיסו מה אכלתי ומה שתיתי, מחטט, האם עדיין נמצא בכיס ואיננו? כי נפל בחורים של הכיס של העולם הזה, לא נשאר כלום. אבל העוסק בחוכמה ומדע, בודק למחר מה שלמד, ומתענג על אתמול, והנה יש ויש של היום ואתמול ושל שום, וביתר סט, כי הפוך בה והפוך בה דכל הבא, כי כל הזמן זה נמצא ומתחדש דבר על דבר. וזאת הכוונה שאמר קפה עליהם הר כגיגית. גיגית הפוכה, קפה עליהם את ההר כגיגית, ככה הוא קפה עליהם את ההר, כגיגית. לא ככה, ככה. אבל גיגית זה בית קיבול. אם זה ככה, אתה שם דברים, זה משתמר. אבל אם אתה שם את הכלי ככה, שום דבר לא משתמר, הכל נופל. אז למה קפה עליהם הר כגיגית? שזה לא מחזיק שום דבר הנמשך.
כי הכל יורד בטבע למטה. רק דבר כמו אש שעולה למעלה. אז הראה להם שכל העולם הזה זה עולם הפוך. שום דבר לא יישאר לך מהעולם הזה. אפילו הר, יהיה לך הר של מציאות ועושר ובתים וקרקעות, הר, אבל הוא כגיגית, הפוכה. לא יישאר כלום. נפול ייפול ממנו כל העניינים הגשמיים, ולא נותר לו כלום. רק רוחניים נשארים. וזה נמשך למעלה וקיים לעד. אז אמר, אם מקבלים את התורה, מוטב. פירוש שהתורה מלמדת ומורה את האדם איך להשכיל ולהטיב ואיך להתקיים ושיתקיימו כל הדברים שאתה עושה לנצח. ואם לאו, אם לא תקבלו את התורה, שם תהיה קבורתכם. מה הפירוש? כשיכלה הזמן וההווה, זה המצב שיקרה שם. כמו עצל שמתעצל, לא רוצה להתייגע במלאכה, אז לעת עתה טוב לו, הוא יושב במנוחה, בערסל. עוד כמה ימים תכלה הפרוטה מן הכיס, ימות ברעב. בעל תאווה שלא גודר את עצמו מתאוותו וטוב לו בהנאה, בסוף ייפול בשחפת, יהפוך כפגר מובס, כי נתן לאחרים כוחו וחילו. גם מי שמקנה לסוף ירכב כאש קנאתו, ושיועיל להשתיק קנאתו, לקח ולמנוע מזולתו, מתקנה לא יוכל. אתה יכול לקחת מה שאתה מקנה מחברך? אתה לא יכול. אז מה תועיל לך קנאה? שיתרכבו עצמותיך גם בקבר, ורכב עצמות קנאה, ורבים חללים מפילה, והתאווה קברה הרבה חללים בבית העלמין. וזהו, ואם לאו, אם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו, אם לא תתנהגו על פי התורה להתלמד, להתרגל במידות טובות, שם, בדרך שאתה הולך, בתאווה, בכבוד, בקנאה, שם תהיה קבורתכם. אבל אם אתם תקבלו את התורה ותתלמדו ותתרגלו בה, לא רק שאחריתכם לאבא יהיה טוב, אלא גם אתה ייטב לכם ותרגישו חיים של חכמים וטוב לב משתה תמיד. ואז תהיו בבחינה שאם הלב טוב ועושה את רצון הבורא, אז יהיה חייכם משתה תמיד. כמו במשתה שאדם שמח ומאושר והכל, ככה החיים שלכם יהיו כמו משתה תמיד. אז זה הפירוש. הפך עליהם את ההר כגיגית, להורות להם, אל תרדפו אחרי העולם הזה, לא יישאר לכם כלום, הכל לא מחזיק. רק דברים רוחניים עולים ונמשכים לנצח, ומוסיף ומוסיף ומרבה ומרבה, ושם תהיה הצלחתכם. אמן. שבת שלום וחג שמח. רבי חנניה בן גמליאל אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל.